יכולים ממש נגיד לגלוש באינטרנט, ואם מצאנו מידע מעניין שאנחנו רוצים לשמור אותו ולעיין בו יותר מאוחר, אז אני יכולה לעשות בטלפון צילום מסך, בסדר? למשל פה אמרת טלפון שלך זה אייפון, אז תמיד יש לכל טלפון יש לו מערכת הפעלה אחרת. פה באייפון אני לוחצת על הכפתור הזה ועל הכפתור הזה, הופ, וזה שמר לי את התמונה. אני לוחצת פה על התמונה ואז זה מוגדל. למה חשוב בעצם לעשות את הצילום מסך? כי אם יש לי משהו קטן שאני לא רואה וזה לא נותן לי להגדיל, ברגע שצילמתי את התמונה, אז אתה רואה, אני יכולה, אתה רואה? תסתכל פה. ברגע שצילמתי אותה, אני יכולה לעשות ככה. כי בעצם אמרת, מי שעונה לי בצ'אט, אני לא יודע מי. אז אני עכשיו, מה שעשיתי כדי להתגבר על הבעיה הזאת, אני צילמתי מסך, ואז כשצילמתי את המסך אני מגדילה. אני מגדילה לגודל שאני אוכל לראות. אז אתה רואה מי זה? הבנת? ואז נגיד אני חוזרת, ואז אתה פה אתה מגדיל. מי זה? זה מוכרת לאיזשהו מקום. יעלה. יעלה. בסדר שעכשיו עברת אצלה את ההדרכה. אז בעצם ככה, אתה רואה, הנה היא כתבה יופי, אני כתבתי משהו אחר, אז בעצם ככה אנחנו יכולים בעקיפין להתגבר על הבעיה של סמלים קטנים, בסדר? איך עשית צילום מסך? איך מצלחת? בו זמנית את עושה? כן. אני עושה בו זמנית. בו זמנית על הכפתור העגול הזה. ועל זה. הכיבוי, כן. הנה, ואז אני, לחצתי על תמונה שהיא גלשה פה למטה, לחצתי עליה, היא נפתחה. עכשיו, בצורה אינטואיטיבית, נכון, אמרנו, אנחנו עובדים בצורה אינטואיטיבית. כן. כן. אני מגדילה בצורה כזאת. אז עכשיו אתה מכיר. אם אני אחר כך רוצה למחוק את זה, אז זה כבר, אתה רואה, עכשיו סיימת, נכון, אמרנו, אם אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו עושים בצורה אינטואיטיבית. סיימת, יש לך פה דן, סיימתי.